כבר הוא מנה אותם, ספר בראשית בסוף מנה אותם, ראובן שמעון, למה עוד הפעם מנה אותם ככוכבים? כמו שאדם אוהב אותם, הקדוש ברוך הוא, כן, לכל צבעם. למה מנה אותם כמו כוכבים? אומר הגר"א, הרי כל כוכב, אתם יודעים שיש לו פעולה. אומר, יש לו כוח להשפיע. למה בזמן אנוש עבדו את הכוכבים? אמרו, זה הכוכב הזה מזל מאדים, אז עכשיו ככה, זה מזל ככה, זה מזל ככה. אז הם ידעו לעשות אסטרולוגיה. וכל כוכב יש לו כוח. כשאתה מסתכל מרחוק, אתה לא רואה שום כוכב, אתה רואה קצת נקודות, אבל כל כוכב זה עולם ומלואו, זה משהו ענק ביותר. והקדוש ברוך הוא, לכל כוכב יש לו שם. לכל כוכב, הקדוש ברוך הוא, יש לו שם. המונה מספר לכל כוכביהם. כל כוכב, הקדוש ברוך הוא נותן לו שם. אומר, מה זה קשור אלינו? אומר, לפעמים יהודי מיואש, הוא בדיקי, הוא בזה, אלו, תדע לך, הקדוש הוא כמו הכוכבים, כמו שאומר רש"י על הפרשה שלנו. למה מנה אותם? עם ישראל זה כמו הכוכבים. כל אחד ואחד שאתה נמצא בעולם צריך אותך. בלעדיך, הקדוש הוא לא היה ממשיך את העולם, עד שאתה לא נולדת, מעכשיו צריך אותך. ואתה חושב שאתה לא כלום, חס ושלום. כל יהודי מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. כל יהודי. אז מה צריך? איך יצר הרע, כמו שאמרנו, לא מרפא את האדם. מה אתה חושב שיצא מהתורה שלך? אתה חושב שאתה תלמד מה קראנו? והתגו לרוב בקרב הארץ, מה שקראנו בפרשת ויחי. אומר רש"י, כמו הדג. איך דג שיש גשם, מי שראה פעם היה בכנרת, למעלה מתלהב. תגיד לי, מה אתה מתלהב? יש לך מים. מה אתה מתלהב? הרי כמה טיפות, מה אתה מתלהב? בוא שולח. אתה נמצא? כן, אבל יש לו גם בכנרת, יש מים מתוקים, יש לך מקומות טובים, יש לך חצבני, יש לך זה. אלא הוא רואה פעם, הוא לא יודע, הוא מתלהב. הוא אומר ככה, עם ישראל, שלומדים תורה, יש להם התלהבות. כאילו פעם ראשונה, פעם בא מישהו לחתן של החפץ חיים, רבי אהרון משהו, אמר לו, רבנו, איך מקבלים התלהבות, איך בתורה, איך מתלהבים? אומר לו, תלמד בהתלהבות, ואז יהיה לך התלהבות, תאהב את התורה. אומר לו, נו, כן, אבל אתה יודע שגם את זה צריך, גם את זה, זה קשה. אז סיפר רב אחד, אומר שהם הלכו לג'ילבון. אתה יודע איפה זה הג'ילבון, הרב שמביק? מה, אתם לא מכירים את ארץ ישראל? ג'ליבון, איפה זה? לא, איפה כבודו? כבודו לא היה בצנחנים? איפה זה הג'ליבון? ברוך הבא, הנה רבי יעקב. איפה זה? ברמת הגולן. בקיצור, הם עלו שמה. יום חמישי נגיע לשם. בעזרת השם, תלוי בזמן, כן. בקיצור, עשו שמה מסע, היה שמה אחד זה, ואז היה חם מאוד. אחד הרבנים שמה, כן, מעשה אמיתי שהיה. עשו שמה קבוצה עם בחורים וכו'. באמצע העלייה, הרב הזה, קרס, מים, בקיצור הביאו לו מים קרים, ועם קרח כזה, היה חום אדיר, שתה את זה, בשניות גמר את כל הבקבוק. שניות. הוא קם התאושש, אמר להם, אתם יודעים מה המסר פה? הוא אומר, איך אדם מקבל את הצמאון? על ידי שהוא יתאמץ, אז יש לו צמאון למים עצמו. הוא אומר, ככה זה בדיוק התורה. אתה רוצה שיהיה לך צמאון לתורה, בהתחלה זה קשה, תתאמץ. קשה. עוד קשה ועוד קשה, הקושי הזה יביא לך צמאון לתורה. זה נותן לך. אבל אם אתה חושב שהכל יבוא על מי מנוחות ינעלני, כמו על גלגליה ונרגילה, זה לא יעזור. אתה צריך לדעת שעל ידי התאמצות, אתה רוצה שיהיה לך התלהבות לתורה, הקושי הזה זה נותן לך כוח. ונסיים במעשה. אומר, ככה זה ההתלהבות, שאמרנו, כל כוכב, שאתה חושב שהוא לא כלום, מנה אותם ככוכב, חושב שהוא לא כלום, תדע לך, אתה עושה את הדברים בהתלהבות, זה משפיע לכל העולם. סיפר אברך אחד, שהזמין רכב. איזה רכב? קאיה פיקנטו. מכיר את זה? רבי אליעזר. זה אברך, מה יעשה? אין כולם סייעתי ביזה, זה כנראה ככה. בקיצור, הזמין חדש, ואמרו לו, יום פלוני, אתה מקבל, אתה היה לו רכב, אמר, אני אמכור אותו. היה לו רכב, וכן, בקיצור, פרסם אותו, בא פתאום איזו אישה אחת, כל הסיפורים זה בבני ברק, הרב יעקב, מישהו מבני ברק, לא יודע, בראשה, בקיצור, באה אישה אחת, כמה שווה הרכב, 45,500, בא לו עם כסף, מעטפה מנופחת, אומר לה, תשמעי, לפני שזה, הרכב ייסע בשבת, אומרת לו, כן, מה תגידי גם מה לעשות, כפיית דתית, מה אכפת לך, אני קונה את זה, מה זה מעניין אותך, מה אני עושה, תגידי עכשיו. אומר לה, את יודעת מה, סליחה שלא אמרתי לך, נכון, מצד ההלכה, זה כבר לא שלי, אבל קשה לי לעשות דבר כזה, לרמוס את הקדוש ברוך הוא, את השבת,
עם מה שאני הייתי בו, אז תהי בריאה. אומר לו, אתה לא עושה לי טובות, לא רוצה, יודע מה, קח עוד 500 שקל, יאללה, 46 לי פוטים. אמר לה, עם כל הכבוד, אני לא מוכן. בקיצור, הגיע הזמן של הרכב שהוא אמור לקבל אותו, עדיין עוד לא מחר, מה קורה? אמרו לו, שמה שזה עיכוב, והיה עם איך זה נקרא, השביבים, זוכר את זה? בזמן הקורונה, רבי יעקב משם מזמין מרצדס, היה מקבל את זה, כן, שנה אחרי, מחייג עוד יום, יומיים, 3, פתאום בא אליו איזה מישהו, תפרן, אומר לו, תשמע, יש לי פה 43, כבר הרכב היה אמור למחרת, זה אמור לו, מחר, יש 43, אומר, אבל היה לי 45, והיה לי 46, 45 וחצי ודאי. אומר, אתה יודע מה, הוא דתי, אתה יודע מה, ככה 43, תהיה בריא. נתן, בקיצור, מגיע לקבל, מחר את הרכב, למחרת בא לקחת את הרכב, הקאיה פיקנטו, והנה, זה הנציג של החברה, אמרו לשמה, אנחנו מאוד מצטערים, היה איזה פשלה של כמה עיכובים, 3 התעכבו עם הרכב בימים, שבוע וזה, החלטנו לתת לך פה מעטפה. טוב, הוא יצא עם מעטפה, יצא בחוץ, אני אפתח את זה ליד הנציג עצמו, פותח את המעטפה, רואה צ'ק, 2,400 שקל. בא לרב שלו, אומר לו, תשמע, רבנו, כך וכך העניין, אני עמדתי בניסיון, אבל יש לי עוד שאלה קטנה, אני הפסדתי 2,500, זוכר? רבי איתן, 45,500, אז איפה עוד 100? הוא אומר לו, תגיד לי, בשעה שביטלת את העסקה ואז קיבלת 43, היה לך קצת כואב הלב, למה לא לקחת את ההיא? אומר כן, אומר זה 100 שקל. אם היית שמח, היית מקבל גם את 100 שקל. זה החביבות של המצווה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשב. תברכו לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם.